אז בנות, רשת שופרסל שלחה לנו ולעוד 3 מנהלות קבוצה אתגר. וגם אתן יכולות לזכות ב-250 שקלים לקנייה ברשת שופרסל. מוכנה רון? אני מוכנה, אתן מוכנות? יאללה, בואו נצא לדרך. לכבוד השקתה של אפליקציית שופרסל החדשה, נבחרתם בקבוצת הפייסבוק שלכם להשתתף בתחרות המנה המטריפה. מה אתן צריכות לעשות? מאוד פשוט. תורידו את אפליקציית שופרסל החדשה. מחכים לך שם קופונים אישיים למוצרים שגם ככה את אוהבת לקנות. עלייך לרכוש את המוצרים מתוך הקופונים ולהכין את המנה הכי מטריפה שיכולה להיות עם המוצרים האלה. חברות 4 הקבוצות המתחרות יבחרו מי המנצחת הגדולה בתחרות. את לא מאמינה, קיבלתי באפליקציה קופונים שמתאימים לי. כאילו, האפליקציה פשוט מכירה אותי. נכנסתי לסניף שופרסל, עשיתי צ'ק אין לסניף, טענתי את הקופונים האישיים, והם כבר מחכים לי בקופה. טוב, תקשיבו, בנות, אני משתמשת בה, והאפליקציה הזאת סופר נוחה, היא מראה לי את המבצעים החמים שיש בסניף הספציפי שאני נמצאת בו. אז בנות, אנחנו הרגע חזרנו מהסופר, איך שפתחנו את האפליקציה, כל אחת ראתה את הקופונים האישיים שלה, לא היה לנו ספק מה אנחנו הולכות להכין לכם, זה הולך להיות טעים. יאללה, מוכנה? כן, בואו נצא לדרך. אלו 4 המנות שאנחנו ועוד 3 מנהלות קבוצה הכינו. אתן צריכות לבחור מספר, לכתוב לנו את המנה שהכי הטריפה אתכן בתגובות. וכמובן לקבל 250 שקלים, 2 בנות שרשמו את התגובה הכי מגניבה, אורן. אני מאמינה שאתם כבר יודעות מה הכנו. ואנחנו ננצח כמובן, תצביעו לנו. הכל בזכותכן, אוהבות אתכן.